צווחים דף י' מתחילים בעזרת השם, דף ת' עמוד ב', ארבע שורות מלמטה. למה הוא עשה את זה? קשה להבין. אבל זה העובדה. אחד בא, שחט קורבן חטאת, והוא אמר, השחיטה תהיה לשם חטאת. זריקת הדם יהיה לשם עולה. בשעת שחיטה. הוא כבר חושב על הזריקה, והוא אומר שהזריקה תהיה לשם קורבן אחר, לשם עולה. האם הקורבן נפסל או לא נפסל? התמר, שחטה לשמה, בשעת השחיטה הוא כיוון לשמה, לזרוק דמה שלא לשמה, אבל בשעת שחיטה הוא חשב שזריקת הדם יהיה שלא לשמה. רבי יוחנן אמר פסולה, וריש לקיש אמר כשרה. מה הטעמים? רבי יוחנן אמר פסולה, מחשבין מעבודה לעבודה וילפינן ממחשבת פיגול. אדם שעושה כרגע בעבודה אחת, במקרה שלנו בשחיטה, הוא יכול לחשב בשעת שחיטה על העבודה של זריקה שהוא יעשה בהמשך. מאיפה לומדים את זה? ממחשבת פיגול. המקרה הרגיל, הקלאסי של פיגול, זה כשכהן, או אפילו לא דווקא כהן, שוחט קורבן, ובשעת שחיטת הקורבן, הוא חושב על הזריקה שתהיה אחרי הזמן של הזריקה. לא היום, אלא יום אחר. זריקת הדם התבצע לאחר זמנו. ושם הקורבן נפסל, וזה נקרא פיגול. אז מה רואים? שגם כשאדם עוסק בעבודה אחת, הוא יכול לחשב על עבודה אחרת. ואם כן, גם לגבי מחשבת לשמה ושלא לשמה, גם לומד רבי יוחנן שאפשר לחשב מעבודה אחת לעבודה אחרת. ריש לקיש אמר, כשרה. למה כשרה? אין מחשבין מעבודה לעבודה ולא ילפינן ממחשבת פיגול. כשאתה עוסק בעבודה אחת, אתה יכול לחשב על העבודה הזאת. אתה לא יכול לחשב בעבודה אחת מה יהיה בעבודה אחרת. וגם שבפיגול כן יש את ההלכה שכשאדם שוחט, הוא חושב מה יהיה בזמן הזריקה, שיזרקו את זה שלו בזמנו, או שהאכילה תהיה לאחר זמנו, שיוכלו את הקורבן במקום בזמן שהתורה יעדה לו, אם זה ברוב הקורבנות ליום ולילה, או בקורבן שלמים שתי ימים ולילה, והשוחט חושב או אומר שהאכילה תהיה אחרי הזמן, דיינו ביום השני או השלישי, אז אתה רואה שאפשר לכוון בעבודה אחת מה יהיה בזמן אחר. בכל זאת אומר יש לקיש שיש הבדל, מכיוון שבפיגול זה לא שמחשבים מעבודה לעבודה, מחשבים מעבודה לאכילה. חוץ לזמנו, אני לא חושב שהעבודה תהיה חוץ לזמנו, אלא האכילה תהיה חוץ לזמנו. דיינו, המושג של חוץ לזמנו בפיגול זה רק בדברים של אכילה. אם זה אכילת אדם, זה גם יכול להיות אכילת מזבח. כששמים איזשהו דבר למזבח, זה גם נקרא אכילה. זה גם הכוונה זריקת אדם. זריקת אדם, באיזשהו מקום, זה נקרא אכילה. מכיוון שהמזבח מקבל את אדם. הכתרת האמורים, החלקים של הקורבן שמקטרים על המזבח, זה גם נקרא אכילה. המזבח כביכול אוכל את הקורבן. כשאתה מדבר על פיגול, ואתה אומר שכשבשעת שחיטה חושבים על אחת האכילות שתהיה חוץ לזמנו, אז זה עניין של בשעת עבודה הוא חושב על אכילה. אבל אם בשעת עבודה הוא חושב על עבודה אחרת, כמו פה במקרה של לשמה ושלא לשמה, שבשעת עבודת השחיטה הוא חושב על עבודת הזריקה, אז לא נלמד מפיגול, וכאן במקרה שלנו רק המחשבה על השחיטה עצמה היא תפסול, אבל מחשבה על עבודה אחרת בשעת השחיטה לא פוסלת. ואז דו לטעם, היו רבי יוחנן וריש לקיש שנחלקו האם לומדים מפיגול לשאר עבודות שמועיל מחשבה בעבודה מסוימת כשחושבים מה יהיה בעבודה אחרת בשעת אותה עבודה של עבודה מסוימת, האם זה פוסל או לא פוסל. רבי יוחנן וריש לקיש נחלקו באותה מחלוקת גם לגבי עבודה זרה. יש הלכה כזאת שכששוחטים איזשהו בהמה תחולין, סתם בהמה לשם עבודה זרה, אז כמובן שהבהמה אסורה בהנאה. זה נחשב תקרובת עבודה זרה, דבר שהקריבו לעבודה זרה, זה נחשב כמו זבחי מתים, זה דבר שאסור בהנאה. ובכן, כששוחטים קורבן לשם קורבן, אז זה הופך להיות קורבן. כששוחטים בהמה לשם עבודה זרה, זה הופך להיות תקרובת עבודה זרה להבדיל. מה קורה אם בשעת שחיטה
הוא חישב שהזריקה תהיה לעבודה זרה. השחיטה שאני עכשיו שוחט תהיה לשם חולין, אבל זריקת הדם של השחיטה הזאת אני רוצה לזרוק בשביל עבודה זרה. האם זה יהיה פסול או כשר? אותו מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש, דהיתמר השוחט את הבהמה בהמת חולין על מנת לזרוק דמה לעבודת כוכבים ולהקטיר חלבה לעבודת כוכבים. או שהוא רוצה לקחת את האיברים שבדרך כלל מקטירים אותם על המזבח, הוא רוצה לקחת אותם להקטיר לעבודת כוכבים. האם כשחושבים מחשבת זריקת הדם לעבודת כוכבים או הקטרה לעבודת כוכבים בשעת שחיטה, האם זה פוסל את הבהמה, זה אוסר את הבהמה בהנאה או לא? יש כאן מחלוקת, ממש אותו דבר. רבי יוחנן אמר אסורה, כי הוא סובר מחשבים מעבודה לעבודה וילפינן חוץ מפנים. הוא סובר שאפשר לחשב בשעת עבודה אחת ולפסול על ידי זה שבשעת העבודה הזאת הוא חושב שבעבודה אחרת הכוונה תהיה פסולה. דיינו שהוא חושב שהזריקה למשל תהיה לשם עבודת כוכבים, ולומדים חוץ מפנים, חוץ הכוונה עבודה זרה שמקטירים אותה לא בבית המקדש אלא מחוץ לבית המקדש, לומדים מההלכות של פנים ומה שעושים בתוך בית המקדש. הרי בתוך בית המקדש אמרנו שמחשבים מעבודה לפי דעת רבי יוחנן, כי הרי לומדים את זה ממחשבת פיגול, אז אותו דבר גם בחוץ גם בעבודה זרה. לעומת זאת ריש לקיש אמר לא, מותרת, כי אין מחשבים מעבודה לעבודה ולא ילפינן חוץ מפנים. ריש לקיש סובר לא, אי אפשר לחשב מעבודה אחת לעבודה אחרת, כי לא לומדים עבודת חוץ של עבודה זרה מעבודת פיגול שנעשית בפנים בקורבנות, בפנים בבית המקדש. נו, אז אם כן, יש את אותה המחלוקת, האם לומדים לעבודות אחרות מפיגול, או שלא לומדים לעבודות אחרות מפיגול. אז למה רבי יוחנן וריש לקיש נחלקו גם לגבי מחשבת שלא לשמה בקורבנות, וגם לגבי מחשבת עבודה זרה תקרובת עבודה זרה? סבירה הגמרא, כאן למעשה יש כאלה שגורסים מוצריך דאי השמיונן, כמו שרגילים בשס בהרבה מקומות, אבל גם אם נגרוס בלי זה, ואי השמיינן, אם היה משמיע לנו שהם נחלקו לגבי עבודה זרה, עדיין לא היינו לומדים לגבי קורבנות. ואם היו לומדים לגבי קורבנות, לא היינו לומדים לגבי עבודה זרה. זה מה שמסבירה הגמרא. ואי השמיינן בהא אמר ריש לקיש, אם היו לומדים רק לגבי עבודה זרה, שיש מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש, האם כשחושבים בשעת שחיטה מה יעשו בשעת זריקה, והמחשבה הזאת היא פסולה לגבי הזריקה, האם זה פוסל או לא, הייתי אומר שדווקא שם ריש לקיש לגבי עבודה זרה, הוא למד שהמחשבה לא פוסלת. למה? כי לא לומדים חוץ מפנים, אולי לא לומדים לעבודה זרה מהדברים שנעשו לגבי הקורבנות. אבל פנים מפנים לגבי מחשבת שלא לשמה בקורבנות, שזה דומה למחשבת שלו בזמנו של פיגול, אולי את זה כן ילמדו. ואת זה ריש לקיש יודע לרבי יוחנן, שילמדו מחשבת שלא לשמה בקורבנות ממחשבת פיגול של חוץ לזמנו בקורבנות. לכן צריך להשמיע שגם שם יש את אותה מחלוקת. והיא השמיונן בה, אם היו לומדים לגבי קורבנות שיש מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש, האם מועילה מחשבה בשעת שחיטה על מעשה הזריקה, גם כן לא הייתי לומד משם לגבי הקורבנות. כי הייתי אומר, בהכה אמר רבי יוחנן, דווקא לגבי קורבנות, אומר רבי יוחנן, שמחשבה מעבודה לעבודה פוסלת, בגלל שלומדים קורבנות מקורבנות, לומדים מחשבת שלא לשמה ממחשבת שלא בזמנו של פיגול. אבל בהי לגבי עבודה זרה, אימא מודל לריש לקיש, הייתי אומר שרבי יוחנן מודל לריש לקיש, כיוון שמדובר כאן על עבודת הקורבנות, וזה דומה לפיגול של שלא בזמנו, לכן פוסל בשעת שחיטה מחשבה שהוא חושב על הזריקה. אבל בעבודה זרה שלא דומה לפיגול, כי הרי עבודה זרה זה דבר שנעשה בחוץ, והפיגול זה דבר שנעשה בפנים, אולי נאמר שעל אף שבעבודת הקורבנות מחשבת פיגול פוסלת בשעת שחיטה מה שחושבים על שעת זריקה, אבל לגבי עבודה זרה לא יועיל בשעת שחיטה מה שחושבים על הזריקה שהיא תהיה לשם עבודה זרה, מכיוון שזה שתי דברים נפרדים. זה מדובר על עבודה זרה וזה קורבן, זה בחוץ וזה בפנים. אולי כאן יודע רבי יוחנן לריש לקיש שלא לומדים חוץ מפנים, דווקא בקודשים מועיל מחשבה בשעת שחיטה על הזריקה, מכיוון ששם זה עבודה של פנים, וזה עבודה שדומה לפיגול. וכמו שבפיגול אנחנו רואים שמועיל בשעת שחיטה מחשבה על מה שיעשה בשעת זריקה מחוץ לזמנו, אז ככה גם לגבי שלא לשמה יועיל בשעת שחיטה מחשבה של חוץ לזמנו בשעת שחיטה. אבל לגבי עבודה זרה, אולי הייתי אומר, אבל בהי אמא מודל אל ריש לקיש,
הייתי אומר שרבי יוחנן מודה לריש לקיש שמכיוון שזה עבודה שנעשית בחוץ והיא הרבה יותר רחוקה ממחשבת פיגול, ואם כן לא יועיל מחשבת זריקה בשעת שחיטה, והבהמה לא תאסר בהנאה, כמשמלן צריכי שגם לגבי עבודה זרה יש מחלוקת בין רבי יוחנן לריש לקיש, ורבי יוחנן סובר שגם שם זה נפסל וזה נאסר בהנאה. כעת הרב דימי אמר, מטיב רבי ירמיה לסיוע לרבי יוחנן ורבי אלה לסיוע לריש לקיש. זאת אומרת, כל אחד הביא ראיה לדעה אחת וקושיה לדעה אחרת. אחד הביא ראיה לרבי יוחנן שמועיל מחשבה בשעת שחיטה על הזריקה וזה פוסל, ואחד הביא ראיה לריש לקיש שלא מועיל מחשבה בשעת שחיטה על מה שיהיה בזריקה וזה לא פוסל, ואז יהיה ראיה לריש לקיש וקושיה על רבי יוחנן. רבי ירמיה לסיוע לרבי יוחנן. ומה במקום שאם אמר הרני שוחט חוץ לזמנו שהוא כשר, שחטה על מנת לזרוק דמו חוץ לזמנו, פסול? מקום שאם אמר הרני שוחט שלא לשמו, פסול? שחטו על מנת לזרוק דמו שלא לשמו, אינו דין שיהיה פסול? הרי מה קורה אם שוחטים ובשעת שחיטה חושבים שהשחיטה תהיה חוץ לזמנו? מה אמרת? אתה שוחט חוץ לזמנו? אתה שוחט עכשיו. עכשיו זה ודאי בזמנו. אז המעשים שלך מוכיחים שזה לא חוץ לזמנו. אז ודאי שהקורבן לא יהיה פסול. ובכל זאת, כששוחטים וחושבים בשעת שחיטה שהזריקה תהיה חוץ לזמנו, זה ודאי פוסל וזה נחשב מחשבת פיגול. אז כל שכן בשלא לשמה, שאם בשעת שחיטה אתה חושב אני שוחט עכשיו שלא לשמו, אז מה יהיה ההלכה? זה יהיה פסול. אז כל שכן אם אתה חושב בשעת שחיטה שהזריקה תהיה שלא לשמה, ודאי שזה צריך להיות פסול. אז יש פה ראיה לרבי יוחנן. אומרת הגמרא, זה לא ראיה. כי אתה משווה שלא לשמה לפיגול, לחוץ לזמנו. הרי פיגול, מה קורה אם בסופו של דבר שחטו את הקורבן עם מחשבה של פיגול? הקורבן פסול. אבל אם מישהו יאכל מהבשר של הקורבן, הוא יהיה חייב קראת. לעומת זאת, בשלא לשמה, גם הקורבן יהיה פסול, אם זה חטאת ופסח, שתי הקורבנות האלה, אבל אחד שיוכל את הבשר, לא יהיה חייב קראת. אז אולי בגלל שמחשבת פיגול היא כל כך חמורה, בגלל זה מועיל בשעת שחיטה המחשבה על הזריקה. אבל בשלא לשמה שהיא לא כל כך חמורה, אולי לא יועיל בשעת שחיטה המחשבה על הזריקה. זה מה שדוחה הגמרא. מתקיף לה. מתקיף לה... רבא בר אילאי, מה לחוץ לזמנו שכן קראת? חוץ לזמנו יותר חמור מאשר שלא לשמו. יש שם, אם בסופו של דבר נפסל הקורבן ואחד אכל מהבשר, הוא יהיה חייב קראת, אז אי אפשר ללמוד מפיגול למחשבת שלא לשמה. אלא אמר רבא בר אילאי, יחי כאמר, זה הראיה שהביאו לרבי יוחנן, שכששוחטים ובשעת השחיטה חושבים על הזריקה, אז זה פוסל. מה הראיה? ומה מקום נפסל? שאם הרמר הרני שוחט חוץ למקומו, בן אדם יושב בתוך בית המקדש, איפה שצריך לשחוט, אם זה מדובר בצפון העזרה, איפה שצריך לשחוט, והוא אומר, הרני שוחט חוץ למקומו, אני שוחט מחוץ לעזרה. תגיד, אתה רציני? אתה נמצא בתוך העזרה עכשיו, איך אתה אומר אני שוחט מחוץ לעזרה? ואז כמובן שהמחשבה הזאת או האמירה הזאת לא פוסלת, כי העובדה היא שהוא כן בתוך העזרה, בצפון העזרה, וזה יהיה קשר. בכל זאת, אם בשעת שחיטה הוא אומר אני שוחט על מנת שהזריקה תהיה חוץ למקומו, שזריקת הדם לא תעשה על המזבח, אז זה כבר יהיה אחרת, הקורבן יהיה פסול. אז אתה רואה מכאן שבמחשבת חוץ למקומו בשעת שחיטה זה לא מועיל, אבל כשהוא חושב בשעת שחיטה על הזריקה זה כן מועיל. אז כל שכן בשלא לשמע, שאם בשעת שחיטה הכהן אומר או חושב, הרני שוחט שלא לשמה, זה פוסל את הקורבן. אז כל שכן אם בשעת שחיטה הוא אומר שהזריקה תהיה שלא לשמה, אז לכאורה ודאי שהקורבן צריך להיות פסול. וזה הראיה לרבי יוחנן שאפשר בשעת שחיטה לחשוב על הזריקה. זה מה שהוא אומר. ומה המקום שאם אמר הרני שוחט חוץ למקומו שהוא כשר, שחטו על מנת לזרוק דמו חוץ למקומו, פסול? מקום שאם אמר הרני שוחט שלא לשמו שהוא פסול, שחטו על מנת לזרוק דמו שלא לשמו, אינו דין שיהיה פסול. אם במקרה שמדובר על
שלא במקומו, שבשעת שחיטת הקורבן זה לא מועיל, כי הרי מציאות שבמקומו, בכל זאת זה יכול להועיל בשעת שחיטה על הזריקה, שהוא מחשב בשעת שחיטה שהזריקה תהיה שלא במקומו, זה פסול, אז כל שכן בשלא לשמה, שגם בשעת שחיטה אפשר לחשוב שלא לשמה על השחיטה בעצמה, אז ודאי שאפשר לחשוב בשעת שחיטה על הזריקה שלא לשמה. את זה הגמרא גם כן דוחה. מה תקיפלה רבשי? מה לחוץ למקומו שכנוהג בכל הזבחים? תאמר בשלו לשמו שאינו נוהג אלא בפסח וחטאת. מה אתה משווה? מחשבת חוץ למקומו למחשבת שלא לשמה? מחשבת חוץ למקומו, כל קורבן שתביא ואתה תחשוב שהזריקה תהיה חוץ למקומו, הקורבן יהיה פסול. כל סוגי הקורבנות. לעומת זאת, מחשבת שלא לשמה, כל הקורבנות שנשחטו שלא לשמה כשרים, חוץ מפסח וחטאת. אז אם כן, מחשבת שלא לשמה יותר קלה ממחשבת חוץ למקומו. ואם בחוץ למקומו יש את החומרה שאפשר בשעת שחיטה לפסול את הקורבן על ידי שחושבים שהזריקה תעשה חוץ למקומו, זה אולי בגלל ששם זה דבר חמור, כי חוץ למקומו נוהג בכל הזבחים. אבל עדיין אי אפשר ללמוד גם לגבי מחשבת שלא לשמה, שגם שם יפסול מחשבה בשעת שחיטה על הזריקה שתעשה שלא לשמה, מכיוון שמחשבת שלא לשמה יותר קלה, מכיוון שהיא פוסלת רק בקורבן פסח ובקורבן חטאת. אז אם כן, מה באמת הראיה לרבי יוחנן שאפשר לחשב בשעת שחיטה מה שיהיה על הזריקה, ואם זו מחשבה לא טובה זה פוסל את הקורבן? אלא אמר רבשי, אחי כאמר, ומה במקום שאם אמר הרני שוחט לשם פלוני שהוא כשר, לזרוק דמו לשם פלוני, פסול? מה אם אדם שהביא קורבן, נאמר קורבן חטאת, הכהן בא שוחט את הקורבן חטאת של ראובן, הוא אומר הרני שוחט את הקורבן חטאת של ראובן לשם שמעון, קורבן לא יהיה פסול. אבל אם הוא אומר הרני שוחט את הקורבן של ראובן על מנת שהזריקה תהיה לשם שמעון, אז יהיה פסול. למה? כי יש לימוד מיוחד שהעבודה היחידה שפוסלת כשחושבים בה לשם מישהו אחר בשינוי בעלים, זה רק עבודת הזריקה. כי עבודת הזריקה זה העבודה שבעצם מחפרת על האדם. ולכן העבודה הזאת חייבת לעשות לשם אותו אחד שהביא את הקורבן. אם כן, מקום שאם אמר הרני שוחט שלא לשמן שהוא פסול, שחטו על מנת לזרוק דמן שלא לשמן אינו דין שיהיה פסול. אז אם כן, במחשבת שלא לשמה, שמה יקרה אם בן אדם בשעת השחיטה חושב שלא לשמה, זה כבר יהיה פסול. אז כל שכן, שאם בשעת שחיטה הוא חושב על הזריקה שהיא תהיה שלא לשמה, ודאי שזה צריך להיות פסול. כי הרי אם במחשבת לשם בעלים אחרים, שבשעת שחיטה עצמה, אם חושבים שהשחיטה תהיה לשם מישהו אחר, זה לא פוסל. בכל זאת, אם חושבים בשעת שחיטה על הזריקה שתהיה לשם מישהו אחר, זה פוסל. אז כל שכן, שלא לשמה, שגם אם חושבים בשעת השחיטה עצמה, על השחיטה עצמה שהיא תהיה פסולה, כל שכן שאם חושבים על שעת הזריקה שהיא תהיה שלא לשמה, ודאי שזה צריך להיות פסול. אז אם כן, יש פה ראיה לרבי יוחנן, וזה באמת מה שנשאר, ראיה מוחלטת לרבי יוחנן, שכשחושבים בשעת שחיטה, מחשבה פסולה לגבי הזריקה, מחשבת שלא לשמה לגבי הזריקה, זה באמת פוסל את הקורבן. עכשיו הגמרא מביאה ראיה לדברי ריש לקיש. רב אלה לסיוע לריש לקיש. לא תאמר בזריקה ותיתם מקל וחומר מביניה, משחיטה וקבלה. לא צריך לומר שכשזורקים את הדם, הזריקה חייבת להיעשות לשם אותו קורבן, וגם בלי שיהיה כתוב בזריקה, אני יכול ללמוד את זה מביניה, מבין שתי העבודות. אפשר ללמוד את זה מעבודה של השחיטה ועבודה של הקבלה. איך לומדים את זה מעבודה של השחיטה והקבלה? אז רש"י מסביר. ומה השחיטה שקשרה בזר פסולה ושלא לשמה? מה עבודת השחיטה שאפשר לעשות אותה אפילו לא על ידי כהן? שחיטה קשרה בכל יהודי. בכל זאת, אנחנו רואים שאם שוחטים שלא לשמה, הקורבן יהיה פסול. אז כל שכן זריקה שהיא לא יכולה לעשות בזר, אלא רק על ידי כהן, כל שכן שהיא צריכה להיות פסולה שלא לשמה.
אז מה תגיד? בסדר, אבל יש פה דחייה. מה הדחייה? בכיפה ארחת, מה לשחיטה שכן פוסלת, שלא לשם אוכלים בפסח? אז תגיד, בסדר, אבל שחיטה אמנם יש בה צד קל, בזה שהיא יכולה לעשות על ידי כל יהודי, ולאו דווקא על ידי כהן, אבל יש כאן גם צד חמור, כי בקורבן פסח, יש הלכה שצריך לשחוט את הקורבן פסח לשם אנשים שיכולים לאכול את הקורבן. אבל אם שחטו את זה לשם אנשים שאין להם שיניים, שהם לא יכולים לאכול כזית מהקורבן פסח, אז השחיטה פסולה. ככה ההלכה. איש לפי אוכלו תחוסו על עשה, שחייבים לשחוט את הקורבן, איש לפי אוכלו, רק מישהו שמסוגל לאכול. אבל המחשבה הזאת שלא לשם אלה שיוכלו, שאדם נאמר שוחט קורבן פסח לשם מישהו שלא יכול לאכול קורבן פסח, אז המחשבה הזאת שהיא תפסול זה רק בשעת שחיטה. רק בשעת שחיטת קורבן הפסח, אם חושבים שהשחיטה תעשה לשם אחד שלא יכול לאכול קורבן פסח, אז השחיטה פסולה. אבל אם אחד זורק את הדם לשם אחד שלא יכול לאכול קורבן פסח, זה לא נפסל. וכן בכל העבודות, גם בהולכה וקבלה. רק השחיטה יש בה את החומרה הזאת שהיא חייבת לעשות לשם מישהו שיכול לאכול את הקורבן פסח. אז אם כן, אתה יכול לטעון בחזרה מה לשחיטה שהרבה יותר חמורה. לכן פוסל בה שלא לשמה, מכיוון שאם שוחטים קורבן פסח שלא לאוכליו, הקורבן פסח יהיה פסול. אבל לעומת זאת זריקה, כשזורקים את הדם של קורבן פסח שלא לשם אוכליו, זה לא יהיה פסול, אז אולי גם מחשבת שלא לשמה לא יפסול. אז זה נאמר קבלת תוכיח, קבלת הדם, גם כן אם עושים אותה שלא לשמה, זה פסול. ואם כן, שם הרי אין את החומרה הזאת שאם קיבלו את הדם שלא לשם אוכלים, דיינו לשם מישהו שלא יכול לאכול קורבן פסח, זה יהיה פסול. כי אפילו אם עשו קבלת הדם לשם אחד שלא יכול לאכול קורבן פסח, זה בכל זאת יהיה קשר. ואפילו שיש את הקולה הזאת בקבלה, בכל זאת, אם קיבלו את הדם שלא לשמה, אז הקורבן יהיה פסול. אז אם כן, כל שכן, זריקה, ודאי שצריכה להיות פסולה שלא לשמה. אז מה צריך ללמוד מיוחד בזריקה, שאם עשו את זה שלא לשמה זה יהיה פסול? אפשר ללמוד את זה משחיטה וקבלה ביחד. אז באמת בשמה צריך פסוק מיוחד ללמד שזריקה שנעשתה שלא לשמה פסולה, או על כל פנים שזריקה צריכה לכתחילה להיות לשמה. אומרת הגמרא, אז מפה לומדים, למה הלכת הכתב רחמנה? מה לומדים באמת מזה שהתורה כתבה מפורש שצריך לזרוק את הדם של הקורבן לשמה? זה בא ללמד, דאין, מחשבין מעבודה לעבודה, שלא יכולים לחשוב מחשבה פסולה בעבודה אחת על עבודה אחרת. ובמקרה שלנו, אם שוחטים לשמה ואומרים וחושבים או אומרים בשעת השחיטה שהזריקה תהיה שלא לשמה, זה לא פוסל. למה? כי אי אפשר לחשב מעבודה לעבודה. ושזה התורה כתבה בזריקה באופן מיוחד שהזריקה חייבת לעשות לשמה, כדי ללמד אותנו שדווקא בזריקה צריכה המחשבה של הזריקה להיות לשמה. אבל בשחיטה, גם אם הוא חושב בשעת שחיטה שהזריקה תהיה שלא לשמה, זה לא יפסול את הקורבן. אז יש כאן ראיה לדעת ריש לקיש. מה תקיף לרב פאפה? למה אתה חושב שהפסוק שמלמד בזריקה שזה צריך להיות לשמה, בא להגיד שלא מחשבים מעבודה לעבודה? ודילמה דה מחשבים מעבודה לעבודה, אולי נגיד להפך, שהפסוק בא לכתוב בזריקה שהיא חייבת להיות לשמה, כדי ללמד אותנו שאם חושבים על הזריקה שלא לשמה גם בעבודות אחרות, גם אם בשעת שחיטה יחשבו שהזריקה תהיה שלא לשמה, זה גם כן יהיה פסול. אולי בשביל זה התורה כתבה בזריקה שהיא חייבת לעשות לשמה. אז ענו על השאלה הזאת, אם כן לשתוק קרא מיני ותהיתם מקל וחומר דרבשי. אז אם כן, שהפסוק לא יכתוב בכלל שצריך לחשוב לשמה בשעת זריקה, מה אתה רוצה להגיד, שיהיה אפשר לחשב מעבודה לעבודה? זה אפשר ללמוד מהקל וחומר של רבשי, שהוא למד מה בשינוי בעלים, שאם בשעת שחיטה יחשבו ששוחטים את הקורבן לשם מישהו אחר, זה לא יהיה פסול. בכל זאת, אם חושבים בשעת שחיטה שהזריקה תהיה לשם מישהו אחר, זה כן יהיה פסול. אז כל שכן בעניין של שלא לשמה, שאפילו השחיטה, אם עשו אותה שלא לשמה, היא תהיה פסולה. אז כל שכן שאם חושבים בשעת שחיטה שהזריקה תהיה שלא לשמה, ודאי שזה צריך להיות פסול. שמה, התורה צריכה לכתוב לימוד מיוחד בזריקת הדם,
שזה חייב להיות לשמה כדי ללמד אותנו שמחשבים מעבודה לעבודה. את זה אפשר ללמוד מהקל וחומר שהזכרנו. ואידך, מה באמת יסבור רבי יוחנן, שהוא סובר הרי שמחשבים מעבודה לעבודה לפסול, אז למה באמת צריך לימוד מיוחד בזריקה שמועיל במחשבת לשמה? הרי אפשר ללמוד את זה שצריך לכוון לשמה בזריקה מצד השווה. אז אם כן, למה צריך פסוק מיוחד לפי דעת רבי יוחנן על זריקה שהיא צריכה לעשות לשמה? אומר רבי יוחנן, אי אפשר ללמוד מהצד השווה בין קבלה לבין שחיטה, שכמו ששם צריך שזה יהיה לשמה, ככה גם בזריקה צריך שזה יעשה לשמה. למה? כי יש לי פה פרחה. מה הפרחה? פריח אחי, מה להנח, מה לעבודות של שחיטה וקבלה, שכן תאונות צפון, הן צריכות להיעשות בצפון העזרה, גם שחיטת הקורבן חייבים לשחוט בצפון העזרה, וגם קבלת הדם צריך לקבל בצפון העזרה. לעומת זאת זריקה לא היו זורקים בצפון העזרה, היו זורקים על המזבח. ועוד פרחה שיש, שזריקה שונה מקבלה ושחיטה. וישנם בחטאות הפנימיות, את העבודה הזאת של שחיטה וקבלה, יש גם בחטאות שאת הדם שלהם היו מכניסים בתוך ההיכל או בתוך קודש הקודשים. שהיו מזים את הדם בתוך ההיכל על המזבח הזהב. ואת הזריקת הדם של אותם הקורבנות לא היו זורקים על המזבח החיצון, אלא היו זורקים את זה על המזבח הזהב בתוך ההיכל. אז אם כן, אי אפשר ללמוד משם לזריקה על המזבח החיצון, שזה כן היה נעשה על המזבח הגדול, על המזבח החיצון. אז זה ששחיטה וקבלה צריכה לעשות לשמה, עדיין לא מלמד על הזריקה שצריכה לעשות לשמה. העבודה של השחיטה והקבלה היא נעשית גם בחטאות הפנימיות. לעומת זאת, זריקת הדם על המזבח החיצון לא נעשתה בחטאות הפנימיות, ואם כן, עדיין אי אפשר ללמוד משחיטה וקבלה לעבודת הזריקה. לכן צריך לכתוב פסוק מיוחד בעבודת הזריקה שהיא חייבת לעשות לשמה. ואידך אשתמיה בשלמים קיימים. ומה ריש לקיש יענה? הרי הלימוד בזריקה הוא לא מיותר, כי צריך אותו בשביל ללמד שצריך שיעשה זריקה לשמה, כי אי אפשר ללמוד את זה הרי לכאורה משחיטה וקבלה, כי הרי שחיטה וקבלה ישנה גם בצפון וגם בחטאות הפנימיות כמו שביארנו. הוא יענה לא, כי הרי אנחנו מדברים פה בקורבן שלמים. שם נאמרו כל הלימודים האלה שהקורבן צריך לעשות לשמה גם בקבלה, גם בשחיטה וגם בזריקה. ואם כן, שם בקורבן שלמים זה באמת לא חייב לעשות דווקא בצפון העזרה, השחיטה והקבלה. ואם כן, אפשר כן ללמוד משחיטה וקבלה לזריקה. ואותו דבר, שחיטה וקבלה לא צריכים בחטאות הפנימיות, כי הרי מדובר פה הרי בקורבן שלמים ולא בחטאות הפנימיות. אם כן, אפשר ללמוד משחיטה וקבלה לזריקה, שכמו ששם צריך שזה לשמה, ככה גם בזריקה צריך לעשות לשמה. ולמה בכל זאת כתוב פסוק מיוחד בזריקה? זה כדי ללמד שאין מחשבין מעבודה לעבודה. התמר, שחטה לשמה לזרוק דמה שלא לשמה. זה בדיוק הנידון שלנו. רב נחמן אמר פסולה, רבא אמר כשרה. כמו המחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש. ועד הרבה רבא לגבי רב נחמן עם קל וחומר דרב אשי. רבא חזר בו ואמר כמו דברי רב נחמן, בגלל הקל וחומר של רב אשי, שהוא למד במחשבת שלו לשם בעליו, למחשבת שלו לשמו. כמו שבשינוי בעלים, שבשעת שחיטה, אם הוא חושב לשם בעלים אחרים, לשם מישהו אחר, הקורבן לא יהיה פסול, ובכל זאת, אם בשעת שחיטה הוא חושב שהזריקה תהיה לשם בעלים אחרים, זה יהיה פסול. אם כן, כל שכן בשלו לשמה, שאם בשעת שחיטה הוא חושב שלא לשמה, זה יהיה פסול, אז כל שכן אם בשעת שחיטה הוא חושב שהזריקה תהיה שלא לשמה, ודאי שזה צריך להיות פסול, ולכן הוא באמת חשב, כמו הדעה שסוברת שמחשבים מעבודה לעבודה. למדנו במשנה שכל הקורבנות שנשחטו שלא לשמם כשרים, רק שהבעלים צריכים להביא קורבן אחר וזה לא עלה להם לשם חובתם, חוץ משתי קורבנות, קורבן פסח וקורבן חטאת. עכשיו המשנה הביאה דעה אחרת, דעת רבי אליעזר, שהוא אומר שגם קורבן אשם הוא גם כן יוצא מהכלל של כל הקורבנות, שקורבן פסח, חטאת ואשם, אם שחטו אותם שלא לשמם, יהיו פסולים. עכשיו הגמרא מביאה את המקור לדברי רבי אליעזר, שסובר שגם אשם, אם שחטו אותו שלא לשמה, זה יהיה פסול. רבי אליעזר אומר אף האשם, תניא, אמר רבי אליעזר,
מה באמת הסיבה שהשם, גם אם שחטו אותו שלא לשמה זה יהיה פסול? כי הוא רוצה לומר שהשם דומה לחטאת. חטאת בעל חטא, והשם בעל חטא. אז אם כן, שתיהם דומים. שתיהם באים בגלל זה שאדם עבר איזשהו חטא, ולכן הוא צריך להביא את הקורבנות האלה. יש חטאים מסוימים שאדם עובר עליהם שהוא צריך להביא קורבן חטאת, ויש חטאים מסוימים שאדם עובר עליהם שהוא צריך להביא קורבן אשם. אבל שניהם, שתי הקורבנות באים בגלל חטא שאדם חטא, אז אם כן הם דומים. מה חטאת שלא לשמה פסולה, אף אשם שלא לשמו פסול? כמו שבקורבן חטאת, הרי כולם מודים וגם לומדים את זה מפסוקים בדף חטא, שברגע ששחטו אותם שלא לשמם, הם פסולים לגמרי, ככה גם אשם. אם שחטו אותו שלא לשמה, הוא יהיה פסול לגמרי. אמר לו רבי יהושע, לא, אם אמרת בחטאת שכן דמו למעלה, מה אתה משווה קורבן חטאת לקורבן אשם? הרי על המזבח, המזבח החיצון, היה באמצע סוג של חגורה כזאת, שהיה נקרא חוט הסקרה, בצבע אדום. רוב הקורבנות, כמעט כל הקורבנות, היו זורקים את הדם בחלק התחתון של המזבח, מתחת לחוט הסקרה. לעומת זאת, קורבן חטאת, זרקו את הדם למעלה מהחוט הסקרה, שזה חומרה. אז אם כן, טוען רבי יהושע, איך אתה משווה קורבן חטאת לקורבן אשם? הרי קורבן חטאת הוא הרבה יותר חמור, כי הרי את הדם של הקורבן חטאת זרקו למעלה. לעומת זאת, את הדם של החטאת אשם זרקו למטה מחוט הסקרה. אז אם כן, אי אפשר ללמוד אשם מחטאת. אמר לו רבי אליעזר, פסח יוכיח שדמו למטה ושחטו שלא לשמו, פסול. מה אתה אומר? שאם קורבן אשם זרקו את הדם מתחת לחוט הסקרה, אז כבר אם שחטו אותו שלא לשמו יהיה פסול? הרי גם קורבן פסח זרקו אותו, את הדם, מתחת לחוט הסקרה, ובכל זאת אם שחטו את הקורבן פסח בזמנו שלא לשמו, הוא גם כן יהיה פסול. אז אולי נלמד שגם קורבן אשם כששחטו אותו וזרקו את הדם מתחת לחוט הסקרה זה יהיה פסול. טוב, אמר לו רבי יהושע, מה לפסח שכן זמנו קבוע? מה אתה משווה קורבן פסח לקורבן אשם? קורבן פסח אתה יכול להקריב רק בי"ד בניסן, יש לו זמן מסוים שאפשר להקריב אותו. לעומת את קורבן אשם, אין לו זמן מסוים שמקריבים אותו, אפשר להקריב אותו כל השנה, אז הוא הרבה יותר קל, אז אולי אם שחטו אותו שלא לשמה זה יהיה כשר. אמר לו רבי אליעזר, חטאת תוכיח. מה אתה אומר? שדבר שלא קבוע לו זמן, הוא לא מספיק חמור, כדי שכשהם ישחטו אותו שלא לשמה הוא יהיה פסול, הרי קורבן חטאת גם אין קבוע לזמן, ובכל זאת אם שחטו אותה שלא לשמה היא תהיה פסולה. אמר לו רבי יהושע, חוזרני חלילה. מה, אנחנו נחזור כל הזמן עם אותם הטענות? בקורבן חטאת, תגיד שזורקים את דמו למעלה מחוט הסקרה, בקורבן, ולכן הוא חמור ששחטו אותו שלא לשמה הוא פסול, לעומת זאת, קורבן אשם, לא זורקים את הדם למעלה מחוט הסקרה, אז תגיד לי כל הזמן, פסח יוכיח, שפסח, גם הוא זורקים את הדם מתחת לחוט הסקרה, דיינו במזבח זורקים את הדם למטה, ובכל זאת אם שוחטים אותו שלא לשמה זה יהיה פסול, אז אני אגיד לך טוב, קורבן פסח קבוע לו זמן, אז תגיד לי טוב, קורבן חטאת לא קבוע לו זמן, ככה נחזור כל הזמן, חלילה, תכף הגמרא תשאל, שבדרך כלל ככה תמיד עושים צד השווה, אבל על כל פנים, הגמרא מביאה הלאה את ההמשך של הברייתא. חזר רבי אליעזר ודנו דין אחר. רבי אליעזר הלך ולמד מקור אחר מאיפה לומדים שגם קורבן אשם ששחטו אותו שלא לשמה הוא יהיה פסול. חטאת נאמר בה היא בשחיטה. כתוב שם את המילה היא בשעת שחיטת של הקורבן חטאת, שזה בא לומר שזה מעכב, חייבים שזה יהיה לשמה, ואם לא זה פסול. אז לומדים מכאן, היא לשמה כשרה שלא לשמה פסולה. רק אם זה היה לשמה זה יהיה כשר, ואם זה שלא לשמה היא תהיה פסולה. אותו דבר פסח. פסח נאמר בו הוא בזביחה. אז גם פה לומדים שבגלל שכתוב המילה הוא, זה בא לומר הוא לשמו כשר שלא לשמו פסול. דווקא אם שחטו את הקורבן פסח לשמו הוא יהיה כשר, שלא לשמו יהיה פסול לגמרי. אף אשם, אותו דבר גם לגבי קורבן אשם, גם כתוב שמה את המילה הזאת. נאמר בו הוא, אז אם כן נלמד שגם הוא לשמו כשר שלא לשמו פסול. גם לגבי קורבן אשם, אם שחטו אותו לשמו יהיה כשר, אבל אם שחטו אותו שלא לשמו יהיה פסול, כמו קורבן חטאת וקורבן פסח. אז אם כן, צריך להשוות אותו לדין שתי הקורבנות האלה. אמר לו רבי יהושע, מה אתה משווה את המילה הוא שכתובה בחטאת ופסח למה שכתוב בקורבן אשם? חטאת נאמר בה היא בשחיטה.
אז לכן לומדים מזה אי לשמה כשרה שלא לשמה פסולה. גם פסח נאמר בו הוא בזביחה, בשעת השחיטה. ולכן לומדים הוא לשמו כשר שלא לשמו פסול. אבל השם, איפה כתוב המילה הוא? השם לא נאמר בו הוא אלא לאחר הכתרת אימורים. מה זה הכתרת אימורים? שלוקחים את האיברים שצריך לשים על המזבח ומקטירים אותם על המזבח. שם כתוב הוא. הרי הכתרת אימורים עצמו לא מעכב. גם אם לקחו קורבן ולא הקטירו את האימורים שלו, זה עדיין יהיה כשר. זה מה שהוא טוען כאן. הרי הכתרת אימורים עצמו, הוא עצמו שלא הוקטרו אימוריו, הרי כשר. אז ודאי שאי אפשר לומר שאם יקטרו איבריו שלא לשמה, זה יהיה פסול בגלל שכתוב הוא. הרי הכתרת אימורים עצמה לא מעכבת, גם אם לא הקטירו את האימורים בכלל, הקורבן לא יהיה פסול. אז ודאי שהמילה הוא שנאמרה שם, זה לא בשביל לומר ששלא לשמה זה יהיה פסול, אלא שלא לשמה זה יהיה כשר בקורבן השם, ואי אפשר לדמות אותו לקורבן חטאת ולקורבן פסח. כי שם המילה הוא נאמרה בעבודות מעכבות, ולא בעבודה שלא מעכבת. או על כל פנים היא נאמרה ליד המילה של השם של הקורבן, שזה גם כן אומר שזה מעכב. חטאת הוא למשל. המילה הוא שכתובה בחטאת, זה אומר שחייב להיות שזה לשמע, וזה מעכב. אז אם כן, מה המקור באמת של דברי רבי אליעזר, שקורבן השם הוא גם חלק מהרשימה של הקורבנות שהם שחטו אותם שלא לשמע, הם פסולים? אמר לו רבי אליעזר, הרי הוא אומר, כחטאת, כאשם. ואם כן, יש עקש שמקישים בין קורבן חטאת לבין קורבן אשם. וזה ממש דבר שאי אפשר לדחות אותו, כי אין משיבים על ההיקש. מה חטאת שלא לשמו פסול? אף אשם שלא לשמו פסול. כמו שקורבן חטאת, אם שוחטים אותו שלא לשמה, הוא יהיה פסול, כמו שלומדים את זה מהפסוקים. ככה גם קורבן אשם, הקישו אותו לקורבן חטאת, כדי ללמד שגם הוא, אם שחטו אותו שלא לשמה, זה יהיה פסול לגמרי. אמר לו רבי יהושע, חוזרני חלילה. אומר רבי יהושע, אנחנו חוזרים בעצם על אותם טענות, ולא יוצא מזה כלום. למעשה, מה היה פה כל הוויכוח? רבי אליעזר בא פה עם איזשהו רעיון, שקורבן אשם שנשחט שלא לשמו יהיה פסול, כמו שקורבן חטאת שנשחט שלא לשמו יהיה פסול, כי הרי גם קורבן אשם וגם קורבן חטאת, שתיהם באים על חטא, אז הם דומים, אז שיהיה פסול כמו קורבן חטאת. אמר לו רבי יהושע, חטאת הרבה יותר חמור, כי הרי זורקים את הדם שלו על המזבח למעלה. לעומת זאת השם זורקים על המזבח למטה, וזה דבר של חשיבות. אמר רבי אליעזר, קורבן פסח יוכיח שגם את הדם שלו זורקים למטה, ובכל זאת, אם שחטו אותו שלא לשמו פסול, אז רואים שהפסול לא קשור לעניין של זריקת הדם למעלה. אמר לו רבי יהושע, פסח קבוע לו זמן, אז יש לו חומרה. לעומת זאת קורבן אשם אין לו זמן קבוע דווקא מתי אז צריך להביא את הקורבן אשם. אמר לו רבי אליעזר, בחטאת גם לא קבוע לו זמן, ובכל זאת אתה רואה שאם שחטו אותו שלא לשמו זה פסול. על זה אמר לו רבי יהושע, חוזרנו חלילה. את כל פעם עכשיו תחזור איתי על אותם הטענות. שואלת הגמרא, מה עושים בדרך כלל באמת בכזה מצב שרואים שגם החומרה של קורבן חטאת אין אותה בקורבן פסח, והחומרה של קורבן פסח אין אותה בקורבן חטאת? בדרך כלל זה הופך להיות צד השווה. מה אתה רואה? לא החומרה שיש בקורבן חטאת, שזורקים את האדם למעלה, גורמת שאם ישחטו אותה שלא לשמה זה יהיה פסול, כי הרי בפסח אין את זה. ולא החומרה של פסח, שקבוע לו זמן, גורמת שאם ישחטו אותה שלא לשמה זה יהיה פסול, כי הרי בחטאת אין את זה. אז אם כן, הצד השווה שבהם שהם קודשים, ואם שחטו אותם שלא לשמה פסול, אז ככה גם יהיה בקורבן אשם. זה השאלה של הגמרא. ולהדר דינה ולהיטה במאה צד, מתרצת הגמרא משום דעיקה למפרח. מה להצד השווה שבהן? שכן יש בהן צד קרת. אתה לא יכול ללמוד קורבן אשם מחטאת ופסח. כי בין חטאת ובין פסח, שתיהם יש בהם איזשהו צד של קרת. קורבן חטאת, רוב העבירות שמביאים עליהם קורבן חטאת, זה דברים כאלה שהם היו עושים אותם במזיד, היו חייבים קרת. לעומת זאת, קורבן אשם, לא. וגם קורבן פסח. אם אחד לא בא לו להביא קורבן פסח, הוא טהור, והוא לא בדרך רחוקה, והוא לא הביא, הוא חייב קרת. פשוט, אין בזה חוכמות. ואם כן, קורבן חטאת וקורבן פסח יותר חמורים מקורבן אשם, כי בשתיהם יש צד קרת, ולכן ההיגיון אומר שיכול להיות שיהיה בהם גם את החומרה הזאת, שאם שחטו שלא לשמה זה יהיה פסול. מצוין. זה עניין אחד. עכשיו ניכנס לגופם של הטענות שהיה בין רבי יהושע לבין רבי אליעזר. אמר לו רבי יהושע, אמר לו רבי יהושע, לא, אם אמרת בחטאת שכן דמה למעלה.
מצאת החומרה בקורבן חטאת שאין בקורבן אשם, שדמה זורקים אותו למעלה במזבח, על הקרן של המזבח. שואלת הגמרא, אני עכשיו אמצא לך חומרות, וואה, פול של חומרות, שיש בקורבן חטאת שאין בקורבן פסח. מה מצאת דווקא את החומרה הזאת? חומרה ראשונה, ולי מלא, לא, אם אמרת בחטאת שכן נכנס דמה לפני ולפנים, אדוני, אתה יודע שבקורבן חטאת, מה מדובר פה? היה סוג של קורבן, יום הכיפורים, הקריבו קורבן חטאת, אתה יודע איפה הכניסו את הדם שלו? המקום הכי קדוש שיש בבית המקדש, בקודש הקודשים. יש לך באשם נציג שמסוגל להיכנס לקודש הקודשים? אין דבר כזה. שום קורבן בקורבן אשם לא מכניסים את הדם לקודש הקודשים. אז הרבה יותר חמור קורבן חטאת. אומרת הגמרא, לא, בחטאות חצון, החיצוניות כאמרינן. אני מדבר עכשיו, אני לא לומד מחטאות הפנימיות, שאת הדם שלהם זורקים בקודש הקודשים. אני לא מבין מאותם החטאות שהדם שלהם לא נכנס בקודש הקודשים. רק מהם אני רוצה ללמוד. אתה יודע מה? לא משם חטאת. אני לומד מחטאת ספציפית, מסוימת. חטאת שהדם שלה לא נכנס בקודש הקודשים. שם, הדם, החטאת הזאת, אם נפסל שלא לשמה, אז גם השם שיפסל שלא לשמה. אומרת הגמרא, טוב, אתה יודע מה, אתה צודק. יש לי חומרה אחרת בקורבן חטאת. מה החומרה? שאם נכנס דמה לפנים פסולה. שמעת מהסיפור שהיה? והקצוף משה על פיקודי חיל, לא משנה כרגע. הכניסו קורבן חטאת שהיו צריכים לזרוק את הדם על המזבח החיצון, הכניסו את הדם לתוך המזבח הפנימי. אם היו מכניסים את הדם למזבח הפנימי, ליתר דיוק. שם הקורבן חטאת נפסלת. בקורבן אשם, אם תכניס את הדם לבפנים, תוציא אותו חזרה ואין שום בעיה. הכנסת את הדם לתוך ההיכל, לתוך קודש הקודשים, תוציא אותו משם, תזרוק את הדם על המזבח החיצון, זה לא נפסל. אז יש לי פה חומרה שיש בקורבן חטאת, שאין בקורבן אשם, כי הרי בקורבן חטאת אם נכנס אדם, שלא היה צריך להיכנס בתוך ההיכל, הוא נכנס לתוך ההיכל, זה יהיה פסול כל הקורבן חטאת, לעומת זאת בקורבן אשם לא. אומרת הגמרא, רבי אליעזר סובר, שזה כן נפסל, קורבן אשם שנכנס לבפנים. איתה לרבי אליעזר רפא אשם, שגם אשם שנכנס לבפנים יהיה פסול. גם אשם שנכנס לבפנים יהיה פסול. שואלת הגמרא, יש לי בקורבן חטאת עוד חומרה שאין בקורבן אשם, שכן מחפרת על חייבי קריטות. הרי קורבן חטאת מחפרת גם על כאלה עבירות שמסו אותם במזיד, יהיו חייבים קראת. לעומת זאת, קורבן אשם אין את המעלה הזאת. מתרצת הגמרא, מחטאת דשמיעת הקול. אני רוצה ללמוד מהקורבן חטאת של אדם שעבר על העבירה של שמיעת הקול, דהיינו, שהיה לו עדות להעיד, עדות ממון, והוא נשבע שהוא לא יודע עדות, ובסוף הוא יודע שהוא כן ידע עדות, והוא חייב קורבן חטאת. שואלת הגמרא, יש עוד מעלה בקורבן חטאת שאין בקורבן אשם, שכן תאונה ארבע מתנות, הרי קורבן חטאת, כשזורקים מאדם על המזבח, זרקו ארבע פעמים. לקחו עם האצבע והזו ארבע פעמים על ארבע צדדים של המזבח. לעומת זאת, בקורבן אשם מספיק שתי מתנות, בקרן אחד מתנה אחת ובקרן השנייה מתנה שנייה. בקרן מזרחית צפונית ובקרן מערבית דרומית. ואז הספיק שתי מתנות, זה פחות מקורבן חטאת. ואת הגמרא, כרבי ישמעאל דאמר, כל הדמים טעונים ארבע מתנות. זה, לפי דעת רבי ישמעאל, הוא סובר שגם בקורבן אשם, כמו כל הקורבנות, היו צריכים לתת ארבע מתנות, ארבע פעמים היו צריכים לזרוק את הדם על המזבח. לא רק בקורבן חטאת היו צריכים ארבע פעמים, אלא גם בקורבן אשם ובכל הקורבנות. אז אם כן, אין בקורבן חטאת את המעלה והחומרה הזאת. שואלת הגמרא, שכן תאונה על ארבע קרנות, הרי בקורבן חטאת בכל מקרה יש חומרה שאין את זה ב... שאר הקורבנות, כי אמנם בכל הקורבנות היו צריכים לעזות ארבע מתנות, אבל היה מספיק שהכהן יעמוד בקרן מזרחית צפונית, והוא נותן מתנה אחת בקרן מזרחית, מתנה אחת בקרן צפונית, ואז הוא עובר לקרן מערבית דרומית, ואז הוא נותן מתנה אחת בקרן מערבית, מתנה שנייה בקרן דרומית. אבל לעומת זאת, בקורבן חטאת, היו צריכים לעצור בכל קרן וקרן. היו עוצרים בכל קרן וזורקים. מזרחית, דרומית, מזרחית, צפונית, כל הארבע קרנות היו צריכים לתת הזעה. אז אם כן יש פה חומרה שיש בקורבן חטאת, שאין בקורבן אשם, אז אולי בגלל זה שלא לשמה יהיה פסול. אומרת הגמרא, לתעמיך, שאתה סובר שסך הכל רק חומרה אחת לקחו בקורבן חטאת שאין בקורבן אשם, באמת יש הרבה
חומרות, רק לקחו דוגמה אחת מהכל. העיק האצבע, הרי יש בקורבן חטאת חומרה שמזים על ידי שהכהן תובל את האצבע בתוך הדם וככה הוא מזה על המזבח. לעומת זאת, בשאר הקורבנות היה מספיק לקחת מהמזרק ולזרוק על הקרן, לא צריכים ממש לקחת עם האצבע מהדם. עוד חומרה שיש בקורבן חטאת, העיק הקרן. בקורבן חטאת היו מזים על הקרן, על ה... הרי המזבח היה בנוי שיש את כל המזבח והיה ארבע כאלה קוביות למעלה. אז את הדם של החטאת היו צריכים לעזות על הקרן, לא על המזבח למטה. זה אין את זה בקורבן אשם. עוד חומה שיש בקורבן חטאת, העיק החודה, הרי היו צריכים עם האצבע לעזות על החוד של הקרן מלמעלה עד ללמטה עד שנגמר הדם. ואת זה אין בשאר הקורבנות, אלא מספיק שזורקים זריקה וזהו, לא צריכים להמשיך את הדם ולמרוח ללמטה. אלא, מה חייבים להסביר? שאומנם שקורבן חטאת יותר חמורה מקורבן אשם בהרבה דברים, אלא שחד מטרי תלת תם מנקת, הוא לקח אחד משתיים שלוש טעמים בשביל להסביר שקורבן חטאת יותר חמורה מקורבן אשם. אבל באמת יש עוד חומרות. אמר לו רבי יהושע, לא אם אמרת. שואלת הגמרא פה סתם שאלה על הוויכוח בין רבי יהושע לרבי אליעזר. למה לרבי אליעזר אשם נע מדמו למעלה? למה רבי אליעזר באמת לא למד גם על החלק הזה בקורבן אשם, שיזרקו את הדם של האשם באמת למעלה? כמו שבקורבן חטאת שהוא בעל חטא, צריכים לעשות זריקת הדם על המזבח בחלק העליון. ככה גם אשם שבעל חטא יצטרכו לזרוק את הדם על החלק העליון של המזבח. אומרת הגמרא, לא. אמר רבי, אשם דמו למעלה לא מצית אמרת. אי אפשר להגיד דבר כזה, למה? קל וחומר מי עולה. ומה עולה שיקליל דמה למטה, אשם שאינו קליל או כל שכן. מה עולה שכולה עולה קליל והיא כולה נשרפת על המזבח? בכל זאת, הזריקת הדם שלה לא יהיה למעלה, אז קורבן אשם שדמה ודאי לא יהיה למעלה, כי הרי אינה קליל. אומרת הגמרא, מה לעולה שכן אינה מחפרת? הרי קורבן עולה עם זה שהיא קליל, אבל היא לא מחפרת על שום דבר. תאמר בקורבן אשם שמחפר, אז זה יותר חמור, אז עדיין הדעה נותנת שצריך לעשות זריקת הדם למעלה. אומרת הגמרא, חטאת העוף תוכיח, הרי גם היא באה לחפר, ובכל זאת, לא זורקים את הדם למעלה. דוחה הגמרא, מה לחטאת העוף שכן אינה מין זבח? אמנם שזה מגיע על חטא, אבל זה לא קורבן ששוחטים אותו. זה לא זבח בשחיטה, אלא איך מקריבים חטאת העוף על ידי מליקה, שנועצים את הציפורן בצוואר, נועצים בת הציפורן וככה שוחטים אותה. אז זה לא נקרא סוג זבח, אז זה הרבה יותר קל, ולכן לא זורקים את הדם למעלה. עולה תוכיח, קורבן עולה מצד שני, זה כן זבח, ובכל זאת הדם שלה למטה. לא ראי זה כראי זה, ולא ראי זה כראי זה. לא החומרה של זה גורמת לו שהוא יהיה חמור, ולא החומרה של זה גורמת לו שהוא יהיה חמור, ובכל זאת שתיהם זורקים את הדם שלהם למטה. הצד השווה שבהן שהן קודשי קודשים, ובכל זאת דמן למטה. אפילו שהן קודשי קודשים זריקת הדם שלהם, עדיין אפשר לזרוק את זה למטה. אז אם כן, אף אני אביא אשם שהוא קודש קודשים ודמו למטה, אז אני גם כן אביא קורבן אשם, שעל אף שהוא קודש קודשים, אפשר לזרוק את הדם שלו על החלק התחתון של המזבח. אמר לי רבא מפרזיקה לרב אשי, ולפרוח מעלה הצד השווה שבהן, שכן אין להן קצבה. עדיין גם קורבן עולה וגם חטאת העוף, אין להם איזשהו סכום מסוים שצריך להביא דווקא בסכום הזה את הקורבן. לעומת זאת בקורבן אשם, יש סכום מסוים של כסף שפחות מזה אי אפשר לקנות את הקורבן אשם. אז אשם יותר חמור גם מזה וגם מזה, אז אולי בשביל החומרה הזאת יזרקו את הדם של האשם בחלק העליון של המזבח. אומרת הגמרא, תאמר באשם שיש לו קצבה. רש"י מסביר מה הקצבה של קורבן אשם. רש"י כותב שהקצבה זה כסף שקלים, שתי שקלים של כסף, זה המינימום שקונים איתו קורבן אשם. אומרת הגמרא, אלא, היינו טעם עד רבי אליעזר. מה באמת הטעם של רבי אליעזר שהוא לומד שהשם לא זורקים את דמו למעלה? למה הוא לא ניסה לטעון שיזרקו את הדם של השם בחלק העליון של המזבח? אלא היינו טעם עד רבי אליעזר, דאמר קרא, הכהן המחטא אותה, לגבי קורבן חטאת, כתוב שהכהן המחטא אותה, הכהן שמזה מהדם של הקורבן חטאת, כתוב שם המילה אותה, לומדים מזה, אותה דמה למעלה ואין דמו של אחר למעלה. דווקא בקורבן חטאת מזים את הדם בחלק העליון של המזבח,
אבל בקורבנות אחרים לא מזים מאדם על החלק העליון של המזבח. שואלת הגמרא, מה אתה אומר? שלא מזים בחלק העליון של המזבח? היא אחי, חטאת נמי נימה, אותה לשמה כשרה שלא לשמה פסולה. השאר זבחים, בין לשמן, בין שלא לשמן, כשרים. אולי נאמר שגם לגבי מחשבת שלא לשמה, תגיד שדווקא בקורבן חטאת שכתוב את המילה אותה, אז פוסל כשחושבים שלא לשמה. אבל קורבנות אחרים, כשחושבים שלא לשמה, זה לא יפסול. אז גם קורבן אשם לא יפסול. אז למה רבי אליעזר לומד ומשווה בין קורבן חטאת לקורבן אשם, שגם בקורבן אשם, אם שוחטים אותו שלא לשמה, זה יהיה פסול? אומרת הגמרא, יש הבדל בין זריקת אדם למעלה לבין שחיטה שלא לשמה שתהיה פסולה. היא אותה לאו דווקא. מכיוון שהאותה שכתוב בקורבן חטאת, זה לאו דווקא להגיד שדווקא קורבן חטאת אם נשחט שלא לשמה פסולה וקורבנות אחרים קשרים. למה? דאשייר פסח, כי אתה רואה עובדה שקורבן פסח, למרות שהוא לא קורבן חטאת, אם הוא נשחט שלא לשמה זה יהיה פסול. אומרת הגמרא, חנה מלאו דווקא דאשייר עולת העוף. הרי גם בזריקת אדם על החלק העליון של המזבח שכתוב בחטאת אותה שדווקא היא מזים מדמה בחלק העליון, זה גם לאו דווקא, כי הרי גם בקורבן עולת העוף, בכל אופן הזריקת הדם נעשית בחלק העליון של המזבח, אפילו שכתוב לשון אותה, מתרצת הגמרא, בזביחה מי הלא שעיר מידי, בקורבנות נשחטים לא מצינו שום קורבן שזורקים את דמו בחלק העליון של המזבח, רק בחטאת העוף, בעולת העוף, זה עניין של מליקה, עניין של מליקה, זה כן אפשר לזרוק את דמו בחלק העליון של המזבח, והוא לא נהיה, לא ממעטים אותו מהאותה שכתוב לגבי קורבן חטאת. והיא בעת אימה, המאני רבי אלעזר ורבי שמעון, היא דאמר, היי מקום לחוד והי מקום לחוד. אפשרות נוספת להסביר את למה בקורבן חטאת, לגבי ההזעת האדם בחלק העליון של המזבח, הוא בלעדי, והקורבן היחיד שמזים על החלק העליון של המזבח זה רק קורבן חטאת, אפילו שגם קורבן עולת העוף, זורקים על החלק העליון של המזבח, כי יש הבדל בין המקום איפה שזורקים את הדם של קורבן חטאת, למקום איפה שזורקים את הדם של עולת העוף. עולת העוף אפשר לזרוק בכל מקום שהוא על החלק העליון של המזבח, מעל החוט הסקרה. לעומת זאת, קורבן חטאת, אדם צריך להיזרק דווקא על הקרן, וזה שתי מקומות נפרדים. דתניה, דמים התחתונים ניתנים מחוט הסקרה ולמטה. כל הקורבנות כמעט, איפה זורקים את הדם שלהם? מחוט הסקרה ולמטה. דמים העליונים והעליונים מחוט הסקרה ולמעלה. זה לפי דעת הנקמה שאין הבדל בין קורבן חטאת לבין עולת העוף, בכל מקרה צריך לזרוק את הדם בחלק העליון של המזבח מעל החוט הסקרה. לעומת זאת יש דעה אחרת, שזה הדעה של רבי אלעזר ברבי שמעון. אמר רבי אלעזר ברבי שמעון, במה דברים אמורים שצריך דווקא לזרוק את הדם בחלק העליון של המזבח, וזה לא משנה בדיוק איפה העיקר שזה מעל החוט הסקרה, זה דווקא מדובר בעולת העוף, אבל בחטאת בהמה יש מקום מיוחד איפה שצריך לזרוק שם את הדם, זה דווקא עולת בחטאת בהמה, היא עצמה אין נעשה אלא על גופה של קרן, חייבים לזרוק את הדם דווקא על הקוביה, יש הרי 4 קוביות בחלק העליון של המזבח, חייבים דווקא להזות את הדם על ה קרן, על הקוביות האלה שנמצאים מעל המזבח, בצדדים של המזבח. אז אם כן, מה אתה רוצה להגיד? שכמו שקורבן חטאת שצריך לעזות את הדם דווקא על הקרן של המזבח, גם קורבן אשם יצטרכו לזרוק על הקרן של המזבח. הרי כתוב דווקא אותה, הכהן המחטא אותה, דווקא קורבן חטאת מזים שם את הדם ולא שום קורבן אחר. אפילו עולת העוף לא מזים במקום הזה, אפילו שמזים את הדם שלה מעל החוט הסקרה, אבל לא בקרן ממש. ורק קורבן חטאת, לכן רבי אליעזר אפילו לא ניסה ללמוד קורבן אשם מקורבן חטאת לגבי העניין של הזעת הדם.